אני יוסי בוכניק בן 31 ממודיעין. אני אורי פקלירו בן 30 מאורנית. אנחנו חברים כבר 6 שנים. למרות שבהתחלה לא ממש מתנו אחד על השני, ואני חייב לציין שבהתחלה חשבתי שהוא חרשן שלא מוכן לעזור לאף אחד. ואני בזמנו חשבתי שאתה אינטרסנט שדואג רק לעצמו. עד שיום אחד הוא הביא נרגילה לאוניברסיטה. כן, וישבנו ואישנו ולמדנו המון. עד כדי כך שהתחלנו לעשות לילות לבנים בשביל שנוכל לעשן וללמוד ביחד. כן, אני ישנתי אצלו, גרתי אצלו, ובזמנו הייתי עוד נשוי. בעיקרון יוסי הוא המלך שלי, ואני שואף שיהיה לי כתר כזה פונפון קטן כמו שלו, אתם רואים? אני הולך. אנחנו רוצים להשתתף במרוץ למיליון, כי אנחנו חושבים שזו חוויה של פעם בחיים, וגם כן כי הנשים שלנו צריכות קצת חופש. בעיקרון יוסי עושה יותר שטויות ממני, הוא מביא אנרגיה, סוחף את האנשים אחריו. ואורי דואג לתכנן מהלכים קדימה. לדעתנו אין משימה שלא נוכל להתמודד איתה. אנחנו יודעים לעשות לימונדה ממנגו. למרות הפערים הדתיים בינינו, התגברנו על זה, ואנחנו חברים הכי טובים שיש.